טוב, אהלן, אני דניאל, אני עובד בחברת אפלי טולס, אחת מהספונסוריות כאן. רק תיקון קטן, אנחנו לא עושים בדיקות אוטומטיות, אנחנו עושים automated visual testing, זאת אומרת בדיקות אוטומטיות, אבל ויזואליות. באופן ספציפי זה הדבר שאנחנו מתמקדים בו. אני הולך לדבר על אפיום, למרות השם אין שום קשר, אין קשר בין אפיום לאפלי טול, זה לא מוצר שלנו, מי שדוחף אותו זה חברה בשם סוס לאבס, שעושה אוטומציה בקלאוד, בעיקר. זהו, האמת שאנחנו לא מעט בעניין הקוד הפתוח, אז אני קצת שמח שיצא לי גם להיות כאן, כל ה-SDKים שלנו הם אופן סורס, אנחנו מאפשרים פרי טרקס לכל מיני סביבות אוטומציה שהם אופן סורס, להשתמש במנוע שלנו. ועכשיו אנחנו גם עובדים על עוד איזה פרויקט בג'אווה שאמור לעזור לטון ג'רזי 1 וג'רזי 2, למי שמכיר ביחד. ה-SDK הם open source free software, כאילו... מה זה? הם גם... זה free software, ה-SDK. אם לזה אתה שואל, יש לנו גם המוצר שמאחור האנג'ן הוא free, ואני לא רוצה להתמקד בזה, אם מעניין אותך אז אחר כך, אבל זה פשוט לא הנושא של ההרצאה, זה היה רק תיקון למה שאמרו בהתחלה. טוב, קיצר, מה נדבר? מה זה אפיום? איך מתקינים אותו? שזה שאלות שהיה להרבה אנשים. נראה איך מריצים את הטסט הראשון. נריץ בדיקה על Native App, נריץ על WebView, והלאה. טוב, אז רק שיהיה לי קצת מושג, כמה מכם שמעו על אפיום לפני כן? אוקיי, כמה מכם שמעו על סלניום לפני כן? מעולה. טוב, אז לאלה מכם שלא שמעו, אפיום זה מוצר אוטומציה למובייל, מה שאומר שהוא מאפשר לכם באמצעות קוד להפעיל את להריץ את דברים על האפליקציה כמו שיוזר היה עושה. ההגדרה של אפיום, לפי מה שאתם רואים כאן, הוא מוצר אופן סורסי לגמרי. אפשר להריץ אותו גם על native applications, גם אנדרואיד, גם iOS וגם hybrid, כלומר גם WebView applications. טוב, אז אמרתי, הדבר הראשון שנעשה בכלל, שתבינו על מה מדובר, זה שנעשה כאן איזשהו דמו. לא, סליחה. דבר ראשון שאני הולך לעשות, זה להקליט את המסך. אז תסלחו לי. פשוט. סבבה. טוב, אז הדמו. קודם כל, מכירים ג'וני מושן? סתם, בוודאי, פרפקטו. ג'וני מושן זה סביבה, זה virtual machine שמריץ אנדרואיד אמולטור. הוא נוח כי הוא פשוט משמעותית יותר מהיר מהאנדרואיד אמולטור הרגיל. לדעתי הוא גם free ל-personal use. הוא עובד יפה גם על Mac, שזה השאר קצת פחוש. כן, הוא מעולה. כמו שאתם רואים, זה עלה מיד למי מכם שיצא לעבוד עם הסימולטורים. תהליך הרבה יותר איטי, אז אני אשתמש בו בשביל להדגים את האוטומציה. סבבה, אז נריץ את הסקריפט הבא, אני אחרי זה אעבור עליו, אסביר בדיוק מה יש בו. אוקיי. כמו שאתם רואים, פתח אפליקציה, במקרה הזה Notes, זו אפליקציה שזמינה מ-Source Labs. מכניס איזה Note, פתח עוד אחד. עכשיו נפתח, נמחק נאות אחד. אגב, דבר מעניין לשים לב כאן, המחיקה של טקסט, זה הוא מסמן את הכל ומוחק כמו שיוזר היה עושה, זה גם איזה קטע חביב, ומסיים. זה אוטומציה למובייל, אוקיי? זה ההיילייט של מה שאנחנו הולכים לדבר עליו, וככה בגדול נראה הטסט. אני אעבור, כאילו, אעבור על הקוד אם זה מעניין. סבבה. אז מה ולמה ואיך? אוקיי, קודם כל אפיום הוא נכתב על בסיס שני פרויקטים, אחד של דן קוויילר והשני, אני לא לגמרי זוכר, אחד של iOS והשני של אנדרואיד, הם חיברו אותו ביחד, התוצר נקרא אפיום, כמו שאמרתי, הם סוס לאבס, הם אלה בעיקר שדוחפים אותו, בחור בשם ג'ונתן ליפס, אחלה גבר. מוצר שתפס המון תאוצה לאחרונה, בעיקר כי מאוד מאוד מהיר לעשות איתו טסטים בהתחלה, ויותר חשוב, הוא לחלוטין מבוסס על סלניום. For design goals,
המטרה העיקרית של אפיום היה שתוכל לבדוק את אותו מוצר שיש לך, זאת אומרת את אותה אפליקציה, אם אתם מכירים סביבות אוטומציה אחרות, זה בדרך כלל דורש מכם לקמפל את האפליקציה עם עוד דברים ואז להעלות אותם, אפיום לא דורש את זה, בגלל שהוא מבוסס סלניום, תכף אני אגיד לזה, אפשר לכתוב אותו בכל שפה. שוב, סלניום זה סטנדרט מוכר והוא כמובן אופן סורסי. כל זה הוביל למעשה את המחשבה של להשתמש בווב דרייבר. אז קצת על סלניום, בגדול מוצר אוטומציה, גם כן, כמו שראינו עכשיו, רק לווב, אוקיי? יודע לעבוד עם כל הדפדפנים הקיימים, פחות או יותר, העיקריים. גם, אגב, גם כאלה שהם הדלס. והוא רץ על כל מערכות ההפעלה. אפשר לכתוב אותו, יש לו ביינדינגס ברוב השפות המעניינות המוכרות. והוא עובד בצורה הבאה, בגדול יש לכם סלניום סרבר, אוקיי? שזה מעין קובץ ש, שמריץ פשוט שרת, שרת ווב. והוא מקבל פקודות ג'ייסון, שפשוט שרת רסט. הקליינט שלכם, הקוד שלכם, שולח את הפקודות האלה לשרת הזה, והשרת הזה הוא מה שעושה בפועל את האוטומציה לווב, אוקיי? עכשיו, מי כותב בעצם את הדברים האלה? אז כל דפדפן, כל חברה, כותבת לעצמה את בגדול את את השרת הזה. בפיירפוקס מוזילה אחרי נכתוב אותו. כרום זה החרומיום פרוג'קט, יש גם את הכרום דרייבר. ואקספלורר, בדיוק, זה אקספלורר זה מיין צוות חיצוני כזה שכותב את זה. זהו, מה שמעניין לדעת בהקשר הזה, האובייקט העיקרי שאיתו אתם עובדים בקוד נקרא Web Driver. אני אראה לכם גם את ה-API שלו בקרוב. אפיום לקח בדיוק את הדבר הזה והעביר אותו למובייל. ואיך הוא עשה את זה? הסרברים כביכול שעשו את האוטומציה לבראוזרים פשוט מתרגמים את הפקודות של ה-Web Driver לפקודות של תשתית האוטומציה של המכשיר. אוקיי? לאנדרואיד זה ה-UI Automator ול-iOS זה ה-Instruments. So far so good. אגב, תרגיש שהוא חופשי לשאול שאלות. זה לא מתחבר לשאול לשאול של ה-ADB, זה ממש מגיע ל... זה, אוקיי, השאלה הייתה האם אפיום לא מתחבר ישירות לשכבה של ה-ADB? גם. אפיום משתמש ב-ADB כדי להזריק בין השאר את הבוטסטראפ ג'אר שלו, של ה-UI Automator וכו' וכו'. סבבה? שאלה מצוינת. השאלה הייתה איך זה עובד. רגע. כזה זה בסדר? סבבה. אז זה הכיוון. אוקיי. אז רק חשוב לומר, אפיום כמו סלניום, ביינדינגס בכל שפה בערך שמעניינת, זה אפאצ'י לייסנס, תומך ב-iOS, אנדרואיד ופיירפוקס OS, יש אפילו איזה קטע כזה, אנקדוטה שהוא יכול לעבוד עם רובוטס. ואיך הוא עובד? גם לאייפון וגם לאנדרואיד, iOS, אנדרואיד, סליחה, יש תשתית אוטומציה שמגיעה כחלק מהמכשיר עצמו. אוקיי? באנדרואיד זה נקרא UI Automator וב-iOS זה Instruments. הוא משתמש, הוא מנצל כל אחת מהתשתיות האלה בהתאם למכשיר שאתה עליו אתה רוצה לעבוד כדי לעשות את האוטומציה בפועל. אוקיי? אני אראה לכם בדיוק איך זה עובד. אוקיי, אז נניח על האנדרואיד, אם אתם, באמת שאני לא יודע אם רואים טוב את השקף, אבל בגדול, התשתית של ה-UI Automator גם תשתית סטנדרטית שגוגל פיתחה, שנועדה לעשות בדיוק אוטומציה לאפליקציות. מה שאפיום עושה, הוא מזריק ג'אר של UI Automator, שפשוט פותח TCP server, הוא פותח TCP socket. אפיום השרת, זה אוקיי, אני אחזור טיפה אחורה. אפיום זה אפליקציה שאתה מריץ אצלך בין השאר. אוקיי, אתה מריץ לך אפיום, יש לך קוד שיודע לדבר איתו, והוא מדבר עם משהו שנמצא על הדווייס. זה ה-layout הכללי, אוקיי? זה האפיום. העלית האפיום, התחלת סקריפט שאומר, אני רוצה לעשות אוטומציה לאנדרואיד, אפיום מזריק למכשיר או לסימולטור או מה שזה לא יהיה, ג'אר של UI Automator,
הדבר הזה פותח TCP socket, וכל פקודה שאתה מעביר לאפיום, מתרגמת לאיזושהי פקודה שמגיעה לבוטסטראפ ג'ר הזה, ובתורו לפקודה של UI אוטומטור בפועל. סבבה? iOS זה טיפה שונה. בגלל שה-iOS לא מאפשרים, התשתית שלהם לא בדיוק מאפשרת לעשות את זה כמו, בצורה נוחה כמו באנדרואיד, עשו כאן איזשהו hack. מסתבר שלאינסטרומנטס, תשתית האוטומציה של iOS, שאגב זה אפליקציה לגמרי שאתם יכולים לפתוח אותה, זה חלק מ-Xcode, אתם יכולים לפתוח אותה על המק. בכל מקרה יש לה command line של JavaScript שאפשר לכתוב, וה-command line הזה יודע לתקשר גם עם ה-shell. עכשיו, עוד דבר מעניין שאפשר לעשות, את אינסטרומנטס אפשר להעלות דרך ה-command line עם קובץ סקריפט מוכן, שירוץ על ה-device. מה שאפיום עשו, מריצים אינסטרומנטס דרך ה-command line עם הקובץ הזה, ה-bootstrap.js, שבגדול מה שהוא עושה זה כל פעם לופ, הוא בודק האם יש, הוא קיבל משהו מה-command line, אם כן הוא מריץ אותו, מחזיר את התוצאה לסטנדרט אאוטפוט, וזה, ואפיום פשוט מאזין לדבר הזה. Make sense? בערך. כמובן, אפיום הוא לא מושלם. iOS, לעשות parallel testing זה מאוד לא נוח. יש מגבלה של, כאילו אני יודע שאפשר להריץ נדמה לי שני VMים נוספים על כל Mac, נדמה שזו המגבלה החוקית, okay. אבל הבעיה העיקרית היא שאינסטרומנטס הוא סינגלטון. זאת אומרת, אתה לא יכול להריץ יותר מאינסטרומנטס אחד על מכשיר, ואינסטרומנטס אחד מדבר רק עם מכשיר אחד. זה ה-highlight. אז המקסימום שאתם יכולים להריץ על Mac זה שלושה אפיומים, אם אתם מריצים עם VMים. הוא בתהליך של התבגרות, הוא קיים כבר שנתיים, פחות או יותר, והוא עדיין documentation צריך להשתפר, אתם מוזמנים לתרום כמובן. ונושא של יציבות זה אישיו, בגלל שאפיום הוא למעשה מוצר שבנוי כ-workaround על כל מיני תשתיות אוטומציה, הוא לא תמיד הדבר הכי יציב בעולם. טוב, סתם שתדעו איך אנחנו עושים בעצם סטאפ לאפיום, דיברנו. קודם כל שימו לב ל-requirements, זה חשוב. היום כבר האמת שלכולם, אני מניח שכולם עומדים בדרישות, אבל אנדרואיד זה עובד רק על API 17 ומעלה, iOS, Xcode 4.6 ומעלה, אז אם אתם רוצים backward compatibility כלשהו, זה כבר, זה כנראה אפיום, זה לא הדרך בשבילכם. איך מתקינים? או שאתם מורידים את האפליקציה ממש, יש ממש אפשרות לעשות את זה, וזה נראה ככה, זה אפיום, אני יכול לעשות לו לאנץ' ואז ירוץ. או לחילופין, אתם יכולים לעשות פשוט NPM install. אוקיי? זה ככה מתקינים אפיום. זה מאוד, it's that simple. אני אישית מאוד אוהב את ה-command line. יחד עם זאת, לאפליקציה עצמה של אפיום יש יתרון מאוד מאוד גדול, שאני מקווה שאנחנו נוכל לראות אותו ברזולוציה הזו. יש לי פשוט סרבר של אפיום. אגב, זה אפיום. מה שאנחנו מסתכלים עליו בקומנד ליין זה פשוט אפיום שרץ, שרצתי. לאפליקציה של אפיום, זה הסרבר של אפיום שאותו אני מריץ. אתם זוכרים? זה הסרבר שאחרי זה מדבר עם הדווייס. אני מדבר עם הדבר הזה למעשה. יש את ה... את האפיום אינספקטור. שהוא למעשה, מי מכם מכיר UI Automator Viewer? שמעתם על זה? גם את זה אנחנו נראה. אפיום אינספקטור, בעצם תוכנה שמאפשרת לך להסתכל על אלמנטים שיש לך באפליקציה שלך. במקרה הזה אפיום אינספקטור הוא ל-iOS, UI Automator Viewer זה כלי שמגיע עם Android SDK, אני אראה לכם אותו גם. וככה כשאתם באים למעשה לנסות ולזהות אלמנטים באפליקציה שלכם, כדי ללחוץ עליהם, כדי לוודא אותם, כל הדברים האלה, אתם יכולים להשתמש בו ולדעת פשוט פרמטרים שלפיהם אתם יכולים למצוא אותו. במקרה הזה, נניח אני רוצה את כפתור האדיט, אז אני יכול לראות את כל הפרמטרים על האדיט, ולפי זה לזהות אותו אחר כך. ה-X-Path הוא מאוד מאוד חשוב, Accessibility ID גם נורא יעיל למצוא אלמנטים. אני אעשה עוד איזה רולבק אחד, כשאתם כותבים קוד של אוטומציה, כמעט תמיד מדובר בתטען את האפליקציה, תמצא לי אלמנט כזה וכזה, תוודא שהוא שם, ואז תעשה איתו משהו. תוציא את הערך, תכניס ערך, תלחץ עליו, זה קוד אוטומציה. סבבה?
התמצא הזה, זה אחד הקטעים היותר חשובים באוטומציה של מובייל. וזה מה שהאפיום אינספקטור עושה. עוד דבר מאוד מאוד נחמד שהוא עושה, הוא יכול לתת לכם, שוב, גם פחות רואים את זה, אבל הוא יכול לתת לכם קוד. זאת אומרת, אם אני נניח בחרתי את האדיט, את האדיט בוקס, אני יכול לעשות לו טאפ, ופשוט לא רואים את זה לצערי הרב, אבל למטה יש כאן, נראה אם אני אוכל להזיז את זה, יש פשוט קוד שהוא מייצר עבורכם, במקרה הזה זה רובי, אבל הוא יכול לייצר אותו בכל שפה. מי שרוצה, תיגשו אליי אחר כך, אני אראה לכם איך משתמשים בזה. זה מאוד נוח כדי לקבל באמת את ה-find by הזה. סבבה? אז זה. זה אפיום אינספקטור, כמו שאמרתי, אחלה תוכנה. יש מקבילה שלו לאנדרואיד. אפיום אינספקטור נכתב על ידי החבר'ה של אפיום, של אנדרואיד הגיע עם אנדרואיד. זה נקרא UI Automator Viewer. טוב, נחזור לענייננו. אז דיברנו על ההתקנה. אוקיי. מבחינת הקליינט, אמרנו, יש לנו קליינט שהוא מדבר עם האפיום, שמדבר בתורו עם הדווייס. הקליינט, אתם רוצים איזה שהם ביינדינגס לשפה שלכם, כלומר קטע קוד שיודע לדבר עם האפיום. הכי קל, באמת הכי קל בעולם להשתמש בזה, במייבן זה IO אפיום ג'אווה קליינט, פייתון זה פיפ אינסטול, רובי, ג'אמס, רגיל לגמרי, סופר נוח. יש את זה באפיום דוקיומנטיישן. טוב, running your first test. אוקיי, אז כבר ראינו איך טסט רץ. דבר מעניין וחשוב לשים לב אליו באפיום, desired capabilities. זה משהו שתקף גם בסלניום. desired capabilities זה השם היפה לקונפיגורציה. כשאני בא להריץ אפיום, איך הוא יודע שהוא צריך להריץ אנדרואיד ולא iOS, או אם יש לי כמה מכשירי אנדרואיד, איזה מכשיר אנדרואיד, כל הדברים האלה נמצאים בתוך ה-desired capabilities. לא ארחיב עליהם יותר מדי. הנקודה היא שאם חסר לכם desired capabilities זה לא ירוץ. פעם הוא אפילו לא היה אומר לכם איזה חסר, הוא פשוט לא היה רץ. היום הוא הרבה יותר מוצלח מהבחינה הזו, הוא יגיד לכם חסר לי ככה וככה וככה. אתם עושים את זה. דברים שמעניין לראות כאן, יש כאן, טוב אין לי עכבר, אבל יש כאן את איזה פלטפורמה אני רוצה להריץ, version פחות מעניין, device name חשוב, איזה אפליקציה אני רוצה להריץ, אם יש לי קובץ APK שנמצא אצלי, שהוא יתקין אותו על ה-device ואז יריץ אותו. ומה הפקאג' והאקטיביטי, מי מכם שמכיר אנדרואיד. עכשיו, אז אתה תצטרך לייצר כל פעם כאילו הרצה נוספת. כן. אתה לא חייב לשכפל את הטסט, אנחנו עושים אותו בפונקציה, פשוט לקרוא עם כל פעם פרמטרייז כזה, אבל כן. זהו, עכשיו, שני אלה זה מעניין בגלל שה-package וה-activity, כי זה מאפשר לכם למעשה להריץ משהו שלא אתם כתבתם. זאת אומרת, אתם לא צריכים את ה-APK שיהיה אצלכם, למרות שכמובן אפשר להוציא אותו. מהרגע שהוא נמצא על ה-device, אתם פשוט אומרים, אני רוצה להריץ את ה-package הזה וה-activity הזה, והוא יריץ את זה. אז אתם יכולים באותה מידה להריץ את ה-contacts application, או כל דבר אחר שנמצא לכם על האנדרואיד. סבבה? דבר נוסף, WebView, Hybrid Applications. שני דברים שחשוב לשים לב אליהם, אתם יודעים מה הדבר העיקרי שחשוב לשים לב אליו? Automation Name. זה הפרמטר שאומר לאפיום, אני הולך להריץ אפליקציה שהיא WebView, והדבר הזה יאפשר לי אחר כך בקוד לעשות סוויץ' לתוך ה-Web, וממש לתפעל את זה, אנחנו נראה את זה אותו. טוב, Finding Elements. אז כמו שאמרתי, זה הקטע העיקרי החשוב באוטומציה. בטח. אז באנדרואיד כן, ב-iOS לא. עם אפיום לפחות, כי... סליחה. אני אחזור על השאלה. אם התחלתי אוטומציה על אפליקציה, עשיתי משהו וזה קפץ לאפליקציה אחרת, כי פתחתי בראוזר, כי פתחתי מפס, כל דבר כזה. אז השאלה האם אפשר להמשיך, והתשובה היא שבאנדרואיד אין שום בעיה, וב-iOS זה בעייתי. iOS זה לא יקרה, כי הוא מאבד את הסשן. סבבה. Finding Elements. אז השיטות העיקריות למצוא אלמנטים הם כאלה. Name זה השיטה כנראה הכי נפוצה. זה אומר, תחפש לפי הטקסט שנמצא על whatever it is שאני רוצה למצוא, או לחילופין לפי ה-Accessibility Identifier. Accessibility Identifier זה פרמטר שאתם יכולים להוסיף בעצמכם כשאתם מייצרים את האפליקציה, גם ב-iOS וגם באנדרואיד. באנדרואיד זה נדמה לי נקרא Content Description, זה השם של הפרמטר, ב-iOS זה ממש Accessibility ID.
חתיכת טקסט, הוספתם את זה, זה כמו ID בווב. אתם יכולים פשוט לזהות לפי זה את האלמנט, ואז ללחוץ עליו, לוודא אותו, וכו' וכו' וכו'. Class name זה ממש הטיפוס של האלמנט. אני אראה לכם דרך ה-UI Automator View איך זה נראה. ו-XPath, איפה האלמנט נמצא בהיררכיה של החלון שלו. תכף אנחנו גם נראה את זה. כן, למי מכם שמכיר XPath זה יהיה רגיל לגמרי. וכמובן, לאחרונה תוספת, אפשר גם platform specific. זאת אומרת, אתם יכולים לתת UI Automator string שמזהה לכם אלמנט ולהשתמש בו כדי לקחת אלמנט ספציפי. ב-iOS זה UI Automation, נקרא. טוב, אז, find element by name. לא רואים את זה טוב, הדבר הזה נקרא content description, החלון הזה הוא UI Automator View, אתם יודעים למה אנחנו עובדים קשה, בואו אני אראה לכם את זה בפועל. זה אפליקציית Notes שראינו מקודם, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נכתוב UI Automator Viewer, זו האפליקציה, אפשר לקחת סקרינשוט. זה הסקרינשוט, מזכיר את האפיום אינספקטור, כמו מקודם. שימו לב, נניח כאן. זה ההיררכיה שדיברנו עליה, ה-XPath שאמרנו שאפשר למצוא דרכו אלמנטים, זה הדבר הזה. /frame layout וכו וכו וכו. Content description, new note. ככה אני מוצא את הכפתור הזה אגב, אני אראה לכם את הטסט אוטוטו. אז אמרנו, find by name מוצא לי לפי או הטקסט, או הדבר הזה, או הדבר הזה. באנדרואיד. Find by class name מוצא לי לפי הדבר הזה, לפי הקלאס. שם המלא, האמת שרואים את זה פחות טוב ככה, אבל זה אנדרואיד, ווידג'ט, טקסט ויו וכו', ו-XPath זה לפי הדבר הזה. ואתם יודעים מה, כהדגמה, הקטע קוד שמקודם יצר את הנוטס, כאן יש שימושים בכל הדברים האלה. כשאני רוצה לייצר new note, רואים את זה טוב כולם? פחות או יותר. בואו נראה אם אני יכול לעשות את זה אפילו view presentation mode. כאן כנראה רואים את זה יותר טוב. אז בקיצור, שלושת השיטות שדיברנו עליהן. אגב, שימו לב, driver, כמו שאמרתי, האובייקט העיקרי שאיתו אתם עושים את האוטומציה, find element, הפקודה העיקרית של למצוא משהו, לפי class name, android widget זה. אולי, מה אני עושה כאן בעצם? הדבר ראשון, אני מוצא, תמצא לי את האלמנט, שזה יכול להיות כפתור או טקסט או מה שזה לא יהיה, שהname שלו הוא new note, זאת אומרת שהוא יחפש או בטקסט או ב-content description, ואז תעשה עליו קליק, אוקיי? זה הדבר הראשון שהוא עושה. זה בעצם פתח לי את החלון של new note, אוקיי? אחרי זה אני אומר, תמצא לי את האזור של הטקסט, ותשלח את ה-whatever it is שהעברתי, ובסוף אני אומר, זה ה-XPath, מה שדיברנו. בסוף אני אומר, אוקיי, תמצא לי, זה בגדול הכפתור של ה-save, ותלחץ עליו. זה הטסט. טוב, יאללה, נחזור. כמה זמן עוד יש לי בערך? עוד רבע שעה. אנחנו בסדר. אוקיי, אז כל הדברים האלה שדיברתי עליהם, למעשה אפשר לדלג עליהם. ראינו את זה. כמו שאמרתי, platform specific, בזה דווקא לא השתמשתי בדוגמה של הטסט, אבל זה אפשרי. find element by Android UI Automator string, או ב-iOS, by UI Automation string. טוב, בסדר. אז טסט ראשון ראינו. עוד טסט שיכול להיות מעניין. זה... אוקיי, אז עוד דברים שיכולים להיות מעניינים מבחינתנו. אז אנדרואיד ראינו, זה היה ג'ני מושן. WebView מעניין אתכם לראות? נראה. אז בואו נריץ את האפיום, אני שוב אחזור לקומנד ליין. סבבה, אפיום. זה אפיום אגב, מי שטעה, כמו שאמרתי, פשוט הרצה, עכשיו הוא העלה ה-Web Server, ועכשיו אפשר לדבר איתו. הוא אגב נמצא ב-Local Host שלכם, תחת פורט 4723, משהו כזה,
/WD/App, זה האנד פוינט שאליו אתם ניגשים. אם אתם משתמשים באנדרואיד דרייבר, שזה הקליינט לייבריז שהם מספקים לכם מאפיום, אתם לא צריכים לזכור את זה, הוא עושה את זה לבד. אגב, החבילה של השורת קודם, הוא הפרקטי לסטור. כן. לא, הגוי אתה מוריד, הוא לא, ה-NPM install הוא רק command line. אם אתה רוצה, אתה בכלל לא חייב את ה-command line. אתה יכול להוריד פשוט את האפליקציה וזה יוריד את הגוי ואתה עושה לו launch וזה, אתה לא צריך. גם כן. סבבה. אז זה, אוקיי, זה ה-server UL, זה ה-end point של אפיום שאליו אתם ניגשים. אז בואו נריץ איזה משהו של WebView באמת. ג'ני מושן עדיין פעיל. סבבה. בואו נריץ את זה. זה כמובן רצוי שתראו את זה גם. מי שמכיר את הפאצ'י קורדובה, את הסאמפל אפליקיישן זה זה. עשיתי שינוי שכשלוחצים על ה-Devices Ready הוא מחליף מאדום לירוק. עכשיו אין לי כאן רשת, אבל רק זה היה נועד להראות לכם שמדובר באמת ב-WebView אפליקיישן. אז מה שהוא היה אמור לעשות זה לעבור לדף של הכנס הזה. הוא עבר, פשוט לא הגיע אליו, כמו שראיתם. זהו, קצת לגבי הקוד עצמו, אם מעניין אתכם. הדבר העיקרי ששונה בהרצה של היבריד אפליקיישנס, הוא למעשה שני דברים. הראשון, אם אתם זוכרים, זה זה. זה ה-automation name. בואו נראה. הדבר הזה. אוקיי. רואים את זה? זה חובה, automation name של אנדרואיד, זה יאפשר לכם להריץ אפליקציות שהן WebView. והדבר השני שמעניין, זה החתיכת קוד הזו, שמה שהיא אומרת בעצם, היא אומרת, אוקיי, יש לי בתוך האפליקציה כרגע איזשהו חלון של WebView, חלון שהוא Web, תעשה switch לתוך הקונטקסט שלו. ואז מה שזה מאפשר לי זה כבר לעבוד על התוכן של ה-Web. אני כבר יותר לא עושה מניפולציה על האפליקציה החיצונית, אני עושה ממש על ה... בראוזר שנמצא לכם בתוך האפליקציה. והקוד שבא כאן, הוא אגב, הוא סלניום רגיל לגמרי. סלניום זה מה שדיברנו, זה מה שעושה אוטומציה לווב. סבבה? זה ה-highlight. טוב, מה עוד שיכול להיות מעניין כאן? בואו נראה. אז יש, טוב, יש אותו הדבר ל-iOS. סתם אם מעניין אתכם גם לראות, אפשר לעשות את זה בקלות. ההבדל, כמו שאמרתי, platform name iOS, גרסה של platform version, איזה device וכו' וכו' וכו'. מריץ את זה, ומה שיקרה זה שהוא יפתח סימולטור, יפתח את האפליקציה, ישים אותה בלנדסקייפ, לא רואים את האפליקציה טוב בגלל הרזולוציה, אבל זה האפליקציה, הדיפולט master details application של Xcode. זה כשאתם עושים new application, אתם יכולים פשוט להריץ את זה. זהו, אותו הדבר לגמרי. כאילו אין שום הבדל, הדבר היחידי, כאילו הטסט עצמו היה שונה, היה כפתור שם של edit, שלא ראו בגלל הרזולוציה, לחץ עליו, ועבר למסך הבא וסיים. אוקיי, בואו נראה אם יש לנו עוד משהו מעניין כאן במצגת, ששווה להתעכב עליו. אוקיי, אז שני דברים. אוקיי, אז סבבה. התשובה היא כנראה שלא, כי... Good point. השאלה הייתה אם יש קוד גנרי שעושה טסט לאפליקציה, אז השאלה היא תגדיר גנרי, כי לטעון את האפליקציה אין שום בעיה, אבל מאותו רגע שטענת, כל אפליקציה היא משהו שונה לגמרי, אז בשביל לטייל בה, אני צריך כאילו... אני צריך לדעת מה אני רוצה לתאר. אתה שואל אם יש משהו שלוחץ סתם על כל הכפתורים נניח במסך? בוא נגיד ככה, אם זה למשל יש לי רונג בונקס וכאלו, אז אתחיל ללחוץ ופשוט לפיסו של ה... אתה יכול לכתוב, אני לא מכיר קוד כזה, לא אמורה להיות בעיה לכתוב, תמצא את האלמנט הראשון, תוציא לי את הטיפוס שלו, ותעשה, תלחץ עליו לפי הטיפוס נניח. אפשרי, אני לא מכיר קוד כזה, אבל לא אמורה להיות בעיה לכתוב. רק תיקון, כאילו חשוב להעביר, אתם, אני לא אפיום, כאילו אני לא
יש לי איזה contribution קטן שם, אבל אפיום הוא לא פרויקט שאני יצרתי או דוחף באיזשהו אופן, זה כאילו פרויקט open source לגמרי. אני במקרה, חלק מהעבודה שלי יצא לעשות אינטגרציה איתו, לכתוב SDK עבור אפיום, בגלל זה אני מכיר אותו. אוקיי, אז טיפים, כמובן אמרתי, שימו לב ל-requirements, היום זה כבר פחות חשוב, desired capabilities מאוד חשוב. אפשר להריץ כמה אינסטנסים של אפיום על אנדרואיד, בגלל, זוכרים, אינסטרומנט או סינגלטון, אז זה לא אפשרי על אותה מכונה, אנדרואיד זה דווקא כן. אתם יודעים, אפילו בואו ונעשה את זה, אם כבר אנחנו בעניין. נראה לי שזה יהיה הדמו האחרון שלנו לעכשיו. אוקיי, שני דברים שחשוב לשים לב אליהם, לא יודע עד כמה רואים את זה טוב, אני אנסה להתמקד כאן. כשמריצים יותר מאינסטנס אחד של אפיום, אפיום רץ על הפורט הדיפולטי של 4723, אתם רוצים שהאינסטנס השני ירוץ על פורט אחר, זה אחד. ושניים, יש את הבוטסטראפ פורט, אם אתם זוכרים, באנדרואיד אפיום דוחף ג'אר שפותח סוקט, והאפיום מדבר עם הסוקט הזה. בגלל שפתחתם שני דברים על אותה מכונה, אתם רוצים שהפורט שהסוקט הזה נפתח בו יהיה שונה. בגלל זה חשוב לשים אותו על איזשהו פורט אקראי, גבוה. סבבה. אז בואו נפתח. זה אינסטנס אחד של אפיום, ונפתח אינסטנס שני, פעם פורט אחר, בשניהם, גם הפורט הרגיל וגם הבוטסטראפ. ו... אוקיי, אז בואו נריץ עוד איזה, נריץ את הסימולטור השני של ג'ני מושן. זה הסימולטור הראשון. וזה הסימולטור השני. עכשיו יש לנו שני מכשירים שרצים. אגב, בשביל להגיד לאפיום עם איזה מכשיר אתם רוצים לדבר, אתם יכולים לתת לו את ה-UDID של המכשיר ב-iOS. באנדרואיד ה-UDID הוא למעשה, נפתח, ADB. להרצאה מקודם. ה-UDID זה הדבר, ה-192-168, כולל הפורט. זה הדרך של אפיום לזהות דווייס. אז כשאני רוצה להגיד לאפיום מסוים, תדבר עם דווייס כזה, אני פשוט יכול לתת לו ב-Desired Capabilities את הכתובת הזו, והוא ידע על מה מדובר. זה גם מה שהטסט הזה עושה. אגב, אם תשימו לב, יש כאן, זה דווייס ראשון, זה דווייס שני. עכשיו בואו נריץ אותם. אוקיי, אז בדווייס ראשון נפתח האפליקציית נוט. ודווייס שני. זה ניסוי נוסף. אוקיי, שני אפיומים למעלה. זה סבבה, זה סבבה. ופעם נוספת. אם לא אצליח, אז לפעם הבאה. אוקיי, כאן נאות, זה בשני. לא. שני מאיזושהי סיבה הוא לא מדבר. טוב, צר לי, רציתי לעשות לכם דמו של שניים ביחד, אבל אני צריך לבדוק למה זה לא רץ. בוא נעשה. כן. לדחות את דוגמאות לכמה סוגים בדיקות שבאמת מייצרות הכי הרבה ערך, דרך הדבר הזה שהם מעבר לשקמה לא... אוקיי. אז כמה בדיקות שמצאות? אז זה תלוי מה בדיוק אתה רוצה לבדוק. קודם כל, אפיום זה במינימום, זה integration test. נכון? זה כנראה לא unit test. אתם כבר מריצים אפליקציה, אתם מתקשרים איתה, אז אתם כבר ברמה הזו. רוב הבדיקות שאני מכיר זה בדיקות של flow, רגילות, זאת אומרת לטייל באפליקציה, ו-90% מהקוד הוא לעשות, לבדוק שערך מסוים קיים. זאת אומרת, אני אמור לראות עכשיו מסך כזה וכזה, תוציא לי את הערך, תעשה לו assert שהוא קיים. באפליטול זה דוגמה, ותסלחו לי שאני אתן את זה, אבל זה באמת דוגמה שפשוט
פשוט קרובה לליבי. הדבר שאנחנו עושים, אנחנו פשוט מצלמים את המסך, ואז משווים ממש את כל המסך, וזה הוולידציה שאנחנו יודעים לעשות. זאת אומרת, במקום לקחת איזה מיליון ערכים לעשות למסרט, אנחנו פשוט בודקים את זה. כן, דרייבר יודע לעשות סקרין קפצ'ר, אנחנו משתמשים בפונקציונליות הזאת. טוב, לאור הכניסה המסיבית, ואני חושב שבכל מקרה הגיע זמננו, נראה לי שסיימנו את ההרצאה, אז תודה.